שלום וברוכים השבים, ברוכים הבאים לפודקאסט ICS Cyber Talks. היום אנחנו נעשה פרק קצרצר, נמצא איתי הלל קובורובסקי. איזה כיף להיות עוד פעם. אני חייב להגיד שפשוט כתבתי אותו מהמסדרון של האקדמית אונו, ככה שמתי אותו ואמרתי לו בוא עכשיו, למה הייתה איזושהי תקלה, ולצערי האורחת שהייתה אמורה להגיע לא הגיעה. הלל, אנחנו הולכים לעשות פרק קצר. קדימה. אנחנו הולכים לדבר על AI. אבל אני רוצה AI לאהבלים. בסדר? כולם מדברים AI, אני שומע, אתה יודע, כולם מסבירים לכולם AI, הכל נורא טוב, הכל נורא יפה. בואו קודם כל ננסה להגדיר את המונח המוזר הזה, שנקרא AI. נתחיל משם ונרוץ. בוא נפרק אותו, אבל נתחיל רגע מהבסיס. יש שתי השפעות של AI על עולם הסייבר. אחד, שהוא חלק מהיכולת שלנו לנתח כמויות עצומות של נתונים. זה צד אחד. נכנס ה-Machine Learning וה-AI, עוד שנייה נפרק את זה רגע, לגורמים את שניהם. החלק השני הוא הצד של התפעול. וזאת היא המהפכה שאנחנו ממש חווים בשנה האחרונה, וזה גם מהפכה שמביאה בקצת איום על המקצוע, וקצת איום על איך אנחנו מלמדים את המקצוע, וקצת דורשת מאיתנו להסתגל לאיזשהו שינוי שלוקח מאיתנו יכולות. ואני רגע אפרק את זה, רגע בואו נפרק את זה אחד אחד. אין שוב. Machine Learning, שכל הזמן שומעים Machine Learning, קיים שנים. הוא למעשה יכולת שלנו לקבל דאטה חדש, לעשות השוואה מול דאטה ישן, ולראות מה השינויים. בסדר? איך אומרים AI, יש בדיחה לא שלי, אבל איך אומרים AI ב4 מילים? סטטיסטיקה עם יחסי ציבור. בסדר? נפלא. אבל זה ממש ככה. אז ה-Machine Learning מקבל מידע חדש, מצליב אותו מול מידע ישן, זה אופציה אחת. כשמדברים על AI זה בעיקר אלגוריתמיקה שיודעת לבוא ולחפש שינויים, או דברים קיצוניים שלא תואמים את הדאטה שהיה עד עכשיו באותו דאטה שאספנו, וזה שם האלגוריתמיקה של AI. שתי השיטות האלו עושים בהם שימוש כל הזמן ובאופן תדיר, כבר למעלה מעשור, בהרבה תחומים, ובמיוחד בענף הסייבר, ההגנתי, וגם ההתקפתי, זה גם פן שצריכים לדבר עליו, אבל בוא נדבר כרגע על ההגנתי, כי אחרת אין לנו יכולת להתמודד. אתן לך רגע דוגמה, שלפני כמה שנים לימדתי בסיסקו, והיה לי שקף שהייתי מראה, והייתי אומר, כמה לדעתכם פניות של, זה דיבר על סיסקו אמברלה, כמה פניות מגיעות בשנייה לסיסקו אמברלה? זה אומרים כמה אלפים, אמרתי לא, כמה מיליונים. כמה מיליונים של פניות מגיעות בשנייה אחת, בקשות DNS. אף גורם אנושי לא יכול לנתח את זה. בסדר? אז זה כנ"ל, בכל מה שאתה רואה, כל השירותים שאנחנו רואים, סייבר טרד אינטליג'נט, של כל החברות היום מבוססות על המערכות האלו, יודעים לקבל נתונים, להשוות את זה לנתונים קודמים, אלגוריתמיקה שיודעת למצוא את השינויים הקיצוניים בנתונים. בסדר? זה פן אחד. הפן השני, וזה הפן החדש, שאנחנו רואים אותו, התחיל ב-21/6 שנה שעברה, הראשונים היו מייקרוסופט, מיד אחרי זה פורטינט, חברה שאני מכיר קצת, גם כן לקחה את אותו רעיון והמצא אותו, ועכשיו אפילו ימצא רעיון יותר חדש, שעוד לא יצא לאוויר העולם, יש סרטון כזה שאנחנו מראים, ועדיין לא שחררו אותו, שבו אתה רואה אדם שיושב, עומד על הבמה לצורך העניין, והוא חווה תקלה. ואז הוא פונה לצ'אט GPT, ואומר לו, יש לי איטיות בשרת מסוים. תבדוק לי. כלומר, הסוק והנוק היום, בגלל שהם ביחד, ובגלל שאני אף פעם לא יודע אם זה עומס בשרת, או עומס על הקו, או התקפת דידוס, או רוגלה, אז הסוק והנוק היום הם ביחד, אז אנחנו מרכזים את הנתונים באותו מקום, ויש איחוד של תפקידים. ואז אתה רואה את ההתכתבות שלו, זה לא התכתבות, זה דיבור, כן? הוא שואל, וה-AI עונה, בכל אנושי מתחתי כלשהו כזה, ואומר לו, סרקתי את המחשב, את השרת, ומצאתי פה רוגלה. מה אתה רוצה שאני אעשה? אופציה 1, אופציה 2, אופציה 3. זאת אומרת, עשית אופציה 1. זאת אומרת, סרקתי את כל התחנה,
האם להעביר את התחנה לווילן הסגר, האם לסגור את המשתמש, את החשבון, את האקאונט, האם להוציא את התחנה מהדומיין. עכשיו מתחיל ממש תהליך, של מה הוא רוצה לעשות, כולל תחקור, כולל לקחת את הרוגלת, המלוור שהוא מצא, לשלוח את זה לסנדבוקס, ה-AI כותב עבורו את הדוח, עכשיו זה לא סתם דוח, הוא כותב דוח למנהלים, כן, דוח מנהלים, והוא כותב דוח לסוק, להמשך חקירה, והוא כותב דוח ל-Incident Response Team, כן, או לצוות פורנזיקה, שיחקרו ממש לעומק איך קרה בכלל שהרוגלה נכנסה. כן, עזוב שעצרו את הרוגלה והכל בסדר. ברור, זה יותר חשוב. ואז הוא גם אומר לו, תיקח את האינדיקטור of compromise, ותעתיק את זה לכל המערכות האחרות. עכשיו אתה אומר, וואו, מה ראיתי עכשיו? ועומד בן אדם על הבמה, והכל הוא עושה עכשיו זה רץ, כן, זה קיצרו את הסרטון, זה תהליך של קרוב לחצי שעה שהוא מדבר איתו ועושה את כל הפעולות. אוקוסטרציה מלאה, אוטומציה מלאה, הכל רץ שם ברקע, אתה גם רואה מה רץ. אתה לא כותבת שום קוד, אבל אתה רואה מה רץ. ופה בדיוק גם קיים החשש. כי אתה לוקח עכשיו מהאנשים שאמורים לדעת מערכות הפעלה, גם אם הם לא יודעים את זה מושלם. בסדר, גם אני לא יודע כל DLL שקיים בווינדוס, או אין DLL, אבל כל פרוסס שרץ בלינוקס. אני לא יודע. אבל יש לי לפחות את ההבנה מה קורה שם, מאחורי הקלעים. יש לי לפחות הבנה מה זה TCP/IP, מה זה IP version 6, איך זה עובד, איך זה לא עובד. יש לי איזושהי יכולת הבנה, איך עובד firewall, אני מבין את הדברים, כי נאלצתי להתקין אותם, ולהגדיר אותם, ולקנפג אותם, ולשנות, וללמוד אותם. ולהתמודד עם טראבל שוטינג. עכשיו אתה בא, ואתה נותן הוראות, בשפה אנושית קולחת. לא היה שם שום ביטוי מקצועי. כן? האם להעביר להסגר? כאילו, הסגר, זה לא צריך להסביר לך שם מה זה להעביר להסגר. האם להעביר לווילן הסגר? הוא לא יודע מה זה וילן, אבל וילן הסגר הוא הבין כנראה. ועכשיו הדבר הזה, אתה מרגיל אנשים, בתחילת דרכם, כי זה בעיקר מי שנמצא שם, בצוותים של הסוק, שככה עובדים בתחום הגנת סייבר. עכשיו, אם לקחת את הכלים האלה, אתה בבעיה. עכשיו, זה מזכיר באנלוגיה אחרת, וראינו את זה לדוגמה ב7 באוקטובר, לצערי, שהמון שנים צה"ל שינה בקורס מפקדים שלו, איך מבצעים ניווטים. אז פעם היה ניווטים במפות, נכון? זוכר? בגיל שלי היה, בגיל שלך אני לא יודע, אצלך אולי זה היה לוח אבן, שהיו מנפטים. תודה רבה. כן, תודה רבה. אבל אצלי זה היה עם מפות, ואין יותר מפות. היום בקורסי מת"קים או מפקדים או מ"כים, כן? יש טאבלטים מוקשחים, מכשירים מוכשרים קטנים ומוקשחים, ואיתם עושים את הניווט. וברגע שנופלות הרשתות, בסדר, או שעכשיו יש לך שיבושי GPS, ויש לך שיבושים, ובשביל אוקטובר גם היה שיבושים ברשתות התקשורת, לא, היה גם שיבושים ברשתות התקשורת של הסלולר, בסדר? אז אתה באמת לקחת יכולות עכשיו, הם צריכים לחזור למפה. אם תרגלת פעם אחת מפה או פעמיים מפה, זה לא משהו אוטומטי, שאתה עכשיו יודע לבוא ולעשות, בסדר? כאילו לקחת את הכלים מהאנשים, ועכשיו הם לא יודעים לעשות את מה שהם צריכים לעשות באלמנטרי, שזה לנווט ממקום למקום. למה נתתי את הדוגמה הזאת? כי זה בדיוק אותו דבר בעולם הסייבר. אם עכשיו יש לי התקפה, ולקחת לי את הכלי של AI, מכל סיבה שהיא, בסדר? עכשיו, זה לא רק שלקחת לי אותו, אני גם לא מכיר את הגוי. כי מה עשית? אתה מבטל את הגוי, אתה מבטל את האינטרפייס, שאני רגיל לבוא עם העכבר, וללחוץ פה, וללחוץ פה, וללחוץ פה, וללחוץ אוקיי, הנה, עשיתי את הפעולה. וכשעשיתי את זה כמה וכמה פעמים, זה כבר, המוח זוכר את הדרך, אפילו בלי שאני אזכור בעל פה מה עשיתי. נכון. לקחת לי את זה, ועכשיו הפרומפט הוא פרומפט AI, אין יותר גוי, כמו שאנחנו מכירים, החוויה של ה-UI, user interface, היא שונה לגמרי, ועכשיו צריכים להתחיל להתרגל לעבוד בדרך חדשה, מגניבה יותר, מהירה יותר, היא חוסכת בכוח אדם שאין לך, היא מורידה לך תקורות ניהול שהן יקרות, היא עוזרת לך להבין ולנתח, כי באמת מאוד קשה להשתלט על כמות הידע שאתה צריך כדי לעבוד במקצוע. הכל נכון, את הכל אני מקבל, כל מה שיגידו פה, אבל גם אתה מאבד יכולות, ואנחנו לא יודעים היום להסביר מה יהיה האפקט.
זה כרגע הבעיה. עכשיו, זה לא שאני חושש, כי אתה רוצה להכניס לי מכוניות במקום עגלות עם סוסים. בסדר? גם שם לא הבינו את האפקט. נכון. בסדר? אבל פה, עוד יותר קשה מתמיד לדמיין את זה. כי המושג הזה שנקרא קופסה שחורה, כן? שהמערכת עושה ומבצעת את הדברים, ואתה לא יודע איך היא הגיעה לכל מה שהיא הגיעה. עכשיו היא באה והיא ניסחה את הרוגלה, ואתה אפילו לא מבין אפילו איך. בסדר? אתה מבין איך היא שלחה את זה לסנדבוקס, היא קיבלה נתונים, איך היא הבינה את הנתונים. עכשיו, אתה גם לא יודע לשפוט אם מה שקיבלת טוב או לא טוב. שאני חושב שזאת הבעיה הגדולה. שזה גם בעיה. כלומר, בהחלט. ועכשיו אתה גם, מה שאתה עושה, אתה גם מביא לי מידע, שאם עכשיו הבאת את המידע הזה מעוקל, דייג'סט כזה קצת מעוקל לצוות של ה-IR, או הבאת לי מידע מעוקל לצוות של הפורנזיקה, כן? אז הוא מסתמך על זה. עכשיו, יכול להיות שזה לא נכון, יכול להיות שזה לא מדויק, יכול להיות שמשהו שם בניתוח לא היה מדויק, ואתה לא יכול לעשות את ה-reverse engineering, כי אתה אפילו לא יודע מה היה המקור. אז זה מצד אחד מלהיב אותי, ומצד אחד קצת מפחיד אותי. לא, אין ספק. למה מפחיד אותי? כי אני לא מפחד, כשאני מפחד שאני לא אשתלט על זה. שאנחנו נמצאים בסיטואציה שבה, אתה יודע, שהיינו בתיכון, או אפילו לפני, תמיד המורה למתמטיקה היה אומר לנו צרות את הדרך. איך היית בתיכון? לא זרקו אותך מהכיתה? כן. טוב, יפה. בדיוק, אז הוא היה אומר, אני רוצה לראות את הדרך. נכון. התוצאה, אני רוצה לראות את הדרך. ואני חושב שזה מה שחסר לנו בכל התהליך. כי מה שאנחנו מקבלים זה למעשה את השאלה ואת התוצאה. אנחנו לא ממש ברור לנו מה נעשה ומאיפה נלקחו הנתונים כדי לעשות את זה. גם אם זה בתוך מערכת סגורה וגם אם זה בתוך מערכת שוונדור מסוים הקים למעננו. עדיין, אתה יודע, בזמנו היה, עדיין יש, לטרנד מייקרו, את הפורטבל סקיור. זה מין דיסק און קי כזה, שבפנים יש כבר מערכת ועניינים, והמערכת הזאת... ל-remote access. לא remote access, זה לטובת OT, במקומות שבהם אי אפשר להתקין, על גבי המחשב EDR, כי היצרן מסרב, אז זה כאילו מותקן מהצד ולא מפריע למהלך. עכשיו, המערכת שם הייתה מערכת שעברה אימון, כי בכל זאת זה EDR חכם, אבל אוקיי, היה אימון, האימון זה נעשה במעבדה, הוא טען, ופחות או יותר שם זה נגמר, נכון שאתה כל פעם צריך לעשות אפדייטים ועניינים, אבל אתה לא ממש יודע. זה לא EDR שמחובר לך נון-סטופ לאינטרנט, אתה יודע, וכל הזמן מקבל. ואני מסתכל על הצד השני, כי בסופו של דבר, מה שיקרה זה שתהיה התקפה, ההתקפה תהיה AI, ה-AI שלנו יגיב, ויכול להיות כאן מהלך שלם של מלחמה, שאני לא יודע כמה נהיה מעורבים בו בכלל. רגע, אני שנייה אתייחס רגע למה שאמרת לגבי הסייבר ההתקפי, אבל לפני זה אני אשאל אותך רגע שאלה, האם אי פעם הצליחו לעצור טכנולוגיה? לא, חס וחלילה. אי אפשר. אתה יודע למה? הכסף. אם אתה רוצה לדעת לאן הטכנולוגיה הולכת, תראה איפה שמים כסף, ואיפה משקיעים את הכסף. מרבית היום ההשקעות הולכות לתחומים שיש בהם AI, בכל דבר מרפואה. בדיוק כמו שהיה פעם. רפואה, סייבר, על כל דבר היית כותב סייבר, ידעת שתוכל לגייס. אז היום אתה על כל דבר צריך לכתוב AI. חד משמעית. כלומר, טכנולוגיה אפשר לעצור, כלומר, אתה צריך לבוא, להבין מה הולך להיות בשנה, שנתיים הקרובות, כעובדה מוגמרת, שעכשיו אנחנו רואים את זה בחיתולים, יכול להיות שזה יהיה הרבה פחות מזה, וכבר עכשיו אתה במחשבתית, צריך להתחיל להתאמן ולאמן את האנשים שלך, להתחיל לעבוד רגע עם הכלים, ולהבין כי הנה אוטוטו זה פה. זה אחד. לגבי הסייבר ההתקפי, אז יש לי ויכוח, שאני תמיד אוהב להזכיר אותו, כי זה ויכוח נהדר, עם עידו נאור, שאתה מכיר את עידו נאור. ודאי. ולא רק עם עידו נאור, יש עם כמה אנשים שבאמת הם מה שנקרא white ad, אקרים כובע לבן, אתים לחלוטין. מומחים בתחומם, בשנייה יכולים לעבור לצד האפל ולעשות הרבה כסף, אבל הם עושים הרבה כסף בצד החוקי של העניין. והוויכוח נסוב על זה,
שקח לדוגמה את חברת IBM Q-Radar שנמכרה עכשיו, אוקיי. אבל ל-IBM יש גם מערכת שמפתחים, שבה הם לוקחים את כל ההתקפות המתועדות מה-Q-Radar, ויש להם למעשה מערכת שעושה סימולציה לתוקף. ולא רק, דרך אגב, גם עוד חברות שעושות את זה. כלומר, הן לוקחות את כל זה, ומנסות ללמוד רגע את הדרך של מה הייתה התקיפה, הרבה פעמים גם לא מבינים, אין אפילו פאצ'ים או אין זה, אבל מנסים ללמוד מה היה, ואז לנסות גם להמציא או לבנות, על סמך התקפות האלה, התקפות חדשות, ולנסות להפעיל אותם, לראות אם אתה פגיע או לא פגיע. עכשיו, זה מגמה שכל הזמן דיברו עליה באוויר, היה ניסיונות גם בדפקון, לפני 3 שנים, אפילו 3 או 4 שנים, לא יודע אם אתה זוכר, שהיה תצוגה, שיראו AI כמגן ו-AI כתוקף, וניסו לעשות ביניהם מלחמה. ונתנו להם להתווכח. נסו להם להתווכח, להתקיף אחד את השני. כן. בסדר? אני כבר לא זוכר מי ניצח, אני חושב שהתוקף ניצח, בסופו של דבר, כי כשאתה, התוקף הרבה יותר קל לך ליזום, ולהביא דברים חדשים, שהמותקף הוא תמיד מגיב, הוא תמיד ריאקטיבי, אז זה תמיד הרבה יותר קשה לו לענות. כי גם הוא קשה בעולם של היום, קשה לעשות פרו-אקטיבית. אז קשה לך גם להגיד, טוב, מה אני עושה כדי למנוע, עוד לפני שאני יודע, אבל אני לא יודע מה ההתקפה, אז מה בדיוק אני אמנע? אתה בא לתת לי סתירה, או בא לתת לי בעיטה? אני לא יכול להגן גם פה וגם פה, כמו באגרוף תאילנדי. אתה יכול להגן או למעלה או למטה. אתה לא יכול להגן על שניהם. איפה אתה רוצה לכתוב את המכה? בסדר? אז רואים את זה, ומתחילים רגע לראות, שעכשיו מתחילים להכניס יצרנים שונים, שהיצרנים האלו מתחילים להכניס מערכות, שמטרתם היא לבדוק את רמת ההבטחה וההגנה במוצרים, על ידי מערכת חיצונית שיושבת, והיא מתקיפה את המערכות של עצמה. כלומר, אתה מתקיף את עצמך. זה מה שיפה פה בעניין הזה, כאשר ה-SecOps, Security Operational, ייקח את ההתקפה שהצליחו, ויפעיל את האינדיקטור of compromise כדי לחסום אותה. כלומר, זה כיוון של איפה נמצא עכשיו מקומו, לא של איש הסייבר ההגנתי, שזה העולם שלי, שזה העולם שאני נמצא בו, אלא איפה הולך להיות מקומו של איש הסייבר ההתקפי. עכשיו, במקרה שפגשת אותי פה היום, אז הייתי בקומה פה 6 ודיברנו על penetration test, את מי כדאי להביא ל-penetration test, כי צריכים לעשות penetration test תשתיתי, ולא penetration test אפליקטיבי, שזה עוד יותר קשה לעשות. נכון. כי אפליקטיבי, אני יודע איזה אפליקציה, אני יודע מי מתמחה, אני יודע להביא, יש גם כל מיני מערכות, הקיונטיקס, וכדומה. לא חסרות, כן. נאסוסים למיניהם, ואפשר, אבל אפליקטיב, תשתיתי, סליחה, אני צריך להבין את התשתית, אני צריך לבחון אותה. אני צריך שמישהו יסתכל בעין, ויבין רגע את התרשים רשת, ויבין מה נקודות החולשה, ומה אני יכול להתקיף, כי לא תמיד גם הכל מחובר לרשת, ואם התוקף הוא כבר נמצא בפנים. כן, אז זו התייחסות אחרת. אז השאלה שאנחנו נתעסק איתה לדעתי בשנים הקרובות, זה האם גם יש טעם ללמוד וללמד סייבר התקפי. האם יהיה טעם? האם יהיה טעם לעשות את זה, או שה-AI יעשה את זה יותר טוב? הוא יודע לראות את ההתקפות, הוא יודע לקחת את ההתקפות הנוכחיות והחדשות והישנות, ולבנות מהם לבד התקפות חדשות. כמו שאתה עושה בג'נרייטיב של טקסט. אותו דבר, אתה מלמד אותו את הישן, מראה לו את הדברים החדשים, אתה אומר לו מה אני יכול לבנות את זה. באחד הפודקאסטים, סיפור מאוד מאוד מפורסם של אייזיק אסימוב, מהקבצים של הסיפורים הקצרים שלו, ושם הוא מספר על איזשהו עולם עתידי, שבעולם העתידי הזה למעשה אין מצב של לימוד, אלא יש מצב של הטמעה של ידע. זאת אומרת, אתה בגיל 6, מביאים אותך לאיזה מקום נורא נחמד, אתה יושב בכיסא, בום, יוצא מהכיסא הזה, יודע לקרוא, יודע מתמטיקה, יודע הכל. החלק המבריק במטריקס, שהם רצים על הגג, 1999, מטריקס, הם רצים על הגג, טריניטי וניו, וטריניטי שם עוד נלחם ויורה, ניאו נלחם ויורה, וטריניטי מדברת עם, קוראים לו טרנק, זה יצאו שם, איך לקרוא אומר, תטעין לי את התוכנית ללמידה, הסיקורסקי, לא זוכר שם מה הדגם, משהו 19 משהו. נכון. ואז זה היה בתקופה של 1999, אז לקח הרבה זמן ללמוד עם 52K בייט פר סקנד,
ואז כאילו הוא מטעין לה, אז ממש לקחו את הזמן, איזה 5, 6, 7 שניות עד שזה איטין, היום זה היה קורה יותר, והנה היא למדה עכשיו, יופי. היא למדה עכשיו להתאים. ואז השלב הבא, בסיפור של אסימוב, זה שבגיל טיפה יותר מבוגר, אתה מוזמן עוד פעם, על מנת להטמיע לך מקצוע. אוקיי? ויש מקצועות מועדפים יותר, מועדפים פחות, אחד המקצועות הוא איזושהי קריאה בכוכבים אחרים. העניין הוא שעושים לך את ההטמעה עכשיו, אי אפשר לשדרג את ההטמעה הזאת. זאת אומרת, מה שלמדת, ולמדת על מכונה ספציפית. זה מה יש. והסיפור הוא על בחור שמגיע, ואז אומרים לו, תשמע, בגיל 6 כבר היית גבולי, לא היינו בטוחים אם כן או לא, אי אפשר לעשות את התהליך הזה, והוא כולו בדיכאון ועניינים, והולך לאיזשהו מעון כזה של כל האלה שלא זה, ואז הוא מתחיל לקרוא ספרים. והוא מתחיל ללמוד מתוך ספרים, ובאחד השלבים הוא מנסה לברוח משם, ואז אומרים לו, תגיד, מי אתה חושב שמייצר את כל האפדייטים האלה? אותם אלה שהתמנו אותם, שלא מסוגלים לחשוב על כלום? אתם, אלה שלא עברו את ההטמעה, ולמדתם את זה, למרות שזה לקח לכם המון זמן, עדיין אתם היחידים שמסוגלים לעשות באמת את כל השדרוגים. כאילו, אתה אומר לאתגר את הקיים. בדיוק. אם אתה נמצא במצב שכל ההסתמכות שלך, בסופו של דבר, תהיה על היכולות של המכונה, המשמעות היא שאתה לא תהיה מסוגל, זאת אומרת, ההתקדמות שלך תהיה לפי ההתקדמות של המכונה, זה לא יהיה איזשהו מצב שאתה באופן אישי מתקדם. עכשיו, אתה יודע, פונים אליי המון חבר'ה, בקטע, ודיברנו על זה פרק שלם, איך ללמוד. אני רוצה להיכנס לסייבר, אני רוצה להיכנס לסייבר OT, אני רוצה. אז ב-OT, הם אומרים לי, תשמע, לאן לפנות? אין חומרים. למה אתה אומר סנס, אתה לא אמרת כלום, אמרת כמה עשרות אלפי שקלים ככה בקטנה. ואני אומר להם כל הזמן, יש המון חומר. ואני תמיד לוקח את הדוגמה של צוקי. איך צוקי למד? הלך, לקח את הניסט. אמר, אוקיי, מה הנושאים שיש פה בפנים? כל נושא, הלך ולמד אותו. אמר, אוקיי, יש כרגע את הנושא הזה, מצוין, אני מחפש חומר ספציפי על זה, ושאתה עובד בצורה כזאת, אתה כן יכול להגיע לזה. כנראה שבסוף זה יהיה איזשהו קומפרמייז בין השניים, כן? זאת אומרת, הדברים היותר פשוטים, כנראה שבאמת ה-AI יהיה זה שיעשה. עכשיו, ב-AI אנחנו יודעים עוד דבר. לא, אבל רגע, לפני שאתה... רגע, שנייה. יש פה איזה משהו שאתה גם מפספס. כי גם המערכות שמדמות את התוקף, הן כל הזמן מקבלות הזנה של התקפות חדשות שהתגלו. ברור לי. בסדר? יש כמה דוחות, יש איזשהו סוג של נתון שרץ, וכבר הרבה פעמים שאלו אותי מאיפה הנתון, ויש את הנתון מי שרוצה, אני גם אשלח לו. כמה מוטציות, לא התקפות. מוטציה זה שאני לוקח התקפה קיימת, משנה טיפה את הקוד, שניתי טיפה את הקוד, יש לי מוטציה. בסדר? בהנחה ואם עובדים בשיטה של תבניות, כן, שאני מצפה לראות ולקבל, אז אני לא יודע לעצור את זה, לא ב-EPP, אבל כנראה ב-EDR אני אעצור את זה. אז אני כל הזמן מקבל תבניות חדשות, והסטטיסטיקה אומרת שיש 450,000 מוטציות חדשות ביום. אנחנו לא מצליחים לגלות את כולם, אבל זה פחות או יותר זה הערכה. מצד שני, ופה אני נכנס בדיוק לקטע מה ההבדל בין אלה שעובדים נורא טוב עם ה-AI וכאלה שה-AI בערך? זה איך שואלים את השאלה. ואנשים, יש כאלה שיודעים לשאול את השאלות, ומבינים שהשאלות צריכות להיות גם כן שאלות, עם נתונים, עם מה אני רוצה בדיוק איך ולמה, ולא בוא תכתוב לי דוח על מצדה. יאללה, בסדר. וזה מה שייצר את ההבדל בסוף. אין מה לעשות. כדי לדעת לשאול את השאלות הנכונות, אתה צריך לדעת
על מה אתה רוצה לשאול? בבקשה. בסדר? כלומר, זה שאני אומר, טוב, אני רוצה לעשות השוואה בין, אני אומר, מה הסאסי הכי טוב? דרך אגב, עשיתי את הניסוי הזה. עכשיו, לסטודנטים, אני מראה את זה כל הזמן. שאני מראה איך עושים בפרפלקסיטי, איך אני עושה ניסיונות על נתונים, ונותן לו גם לרוץ ברשת ולחפש. ואז אני אמרתי לו, תעשה לי השוואה מה הסאסי הכי טוב לפי פרמטרים. אז בהתחלה שאלתי לו מה הסאסי הכי טוב, בלי לתת לו פרמטר. אז הוא מראה לך את הסיכום, טק, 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 יופי. אמרתי לו, לא, אני רוצה השוואה לפי 1, 2, 3, 4, 5, וזה פיר מייצר לך טבלה. כלומר, לפי שתשאל את השאלה, ככה תקבל את התשובה. לפי איך שהמערכות האלו יקבלו את האופן שבה בוצעה ההתקפה, ככה הם ידעו לכתוב מענה עבורה. הבעיה המרכזית היום, ורואים את זה, היא היעדר כוח אדם. אולי בישראל אומרים, לא נותנים לג'וניורים שום מקום להתחיל, וזה כן נותנים לג'וניורים, רוצים את הטובים יותר. אז לא כל ג'וניור מתקבל, אבל... נכון. עדיין חסר בישראל לא מעט אנשים במקצועות האלה, גם סייבר הגנתי וגם מתקפי. לפי דוח של ISC בריבוע, אז בדצמבר האחרון, אז הם דיברו על 3.4 מיליון אנשים בכל העולם, שחסרים בכל ענף הסייבר, הגנתי והתקפי. ומה שלא יודעים לעשות בני אדם, יודעת לעשות הטכנולוגיה. יש לזה אפילו שם, נקרא פרדוקס הטכנולוגיה. הוא אומר את זה בצורה מאוד מאוד יפה. בני האנוש הם עצלנים, הם מחפשים שמישהו יעשה עבורם את העבודה. בגלל זה התחילה המהפכה התעשייתית הראשונה. נכון. בסדר? למה לי לעבור בשדה ולחוש אותו, אם אני יכול להביא מנוע מבוסס קיטור, כן? שהוא יעשה גל ארכובה ויחרוש לי את השדה whatever, מה שלא צריך כדי לחרוש שם. אז בני אדם עצלנים. אותו דבר גם פה. אנחנו מכניסים עכשיו מערכות, שהמערכות האלה באות להחליף יכולות אנושיות. הדברים רצים, ואז פתאום אנחנו מגלים את הבעיות החדשות שהם יוצרות, הטכנולוגיה יוצרת בעיות חדשות. נכון. אנחנו היום לא יכולים להעריך אותם, כי אנחנו עוד לא שמה, עד הסוף. או אנחנו שמה, והמערכות האלו קיימות, כי הנה עובדה, יש הדגמה. איך אני עושה בעזרת Generative AI, תחקור מלא במערכת סים, וסוער בלי מגע יד אדם, ובלי לכתוב שום דבר במקלדת. זה קיים, זה לא הדגמה באוויר. כן. מערכת קיימת, עובדת. זאת אומרת, זה לא... כן, זה לא עתיד, זה לא עתיד, זה עובד. כן. זה עובד. ועכשיו, עד שזה לא נמצא בשימוש נרחב, ולאורך תקופה מסוימת, לא צריך שנים, כי היום הזמנים מתקצרו, זה מספיק אפילו אולי שנה, או שנתיים כדי להבין את האפקט על השוק, האפקט על שוק העבודה, האפקט על עולם ההשכלה וההדרכה המקצועית, לא כזה פשוט, אנחנו עוד לא יודעים, ואז מה שיקרה, תנחש, יראו את כל הבעיות, יחפשו טכנולוגיה אחרת, שיכולה לפתור את הבעיה, שנוצרה כתוצאה מהטכנולוגיה הזאת, ועכשיו זה חוזר חלילה, זה לא ייגמר אף פעם, זה פרדוקס הטכנולוגיה, כלומר אנחנו מחפשים פתרון. אז זה השם של הפרק, כן. פרדוקס הטכנולוגיה. אני אשלח לך את זה בתרשים יפה כזה. יש לנו בעיה, הבאנו פתרון טכנולוגי, הפתרון הטכנולוגי מייצר בעיות חדשות, אנחנו מחפשים טכנולוגיה שתפתור את הבעיה, את הבעיות שנוצרו מהטכנולוגיה הזאת, עוברת זמן, נוצרות בעיות חדשות, עוד פעם טכנולוגיה, ככה אנחנו לא נסיים. סיכמת לי בצורה הכי טובה והכי נפלאה שיכולה להיות. הלל, תודה רבה. על הדבר. היה כיף גדול, באמת התגייסות. הכי כיף זה לבוא, מקומה שישית לקומה שנייה. מצוין, יופי, תודה רבה הלל. בכיף.